היי חברים, חן תורג'מן, מתופף, מורה לתופים מתל אביב. אז ככה, אני כאן היום כדי לספר לכם, לשתף אתכם על מותג חדש של מקלות שהגיע לארץ. הוא נקרא לוס קאבוס, הוא מגיע לנו מקנדה, קנדה הרחוקה. מקלות שאני התחברתי, הדגם שאני התחברתי אליו יותר, הם הדגמים 5B, YT קורי, זה הדגם הזה. דגם נוסף שהתחברתי מאוד אליו זה ה-5B רדי קורי. אני אסביר קצת על ההבדלים ביניהם. יש לנו את ה-5B רדי קורי שהוא דק יותר, עמיד יותר וקליל יותר מה-5B YT קורי. אז מי שאוהב לחרי המקלות וככה לקסח את התופים, דגם שהוא הרבה יותר עמיד ונשבר פחות. אז ממליץ לכם להגיע לשדרות יהודית 10, בודגוב בתל אביב. תבואו, יש כאן את איציק כהן המדהים שיעזור לכם, ייתן לכם חוות דעת וניתוח מקצועי על כל מה שקורה כאן. תבואו, תנסו, תמיד טוב ומרענן לעשות דברים חדשים שלא חוויתם. תנסו ככה להיות עם ראש פתוח ולנסות דברים אחרים. אז אני הייתי חן תורג'מן ויאללה בלגן. אחלה של יום, לוס קאבוס, בודגוב, בואו לבקר. ביי ביי.